ערב טוב וברוכים הבאים לערב העיון בספרו של פרופסור דניאל פרידמן לפני המהפכה, משפט ופוליטיקה בעידן התמימות. בפקולטה שלנו פועלים שלושה אנשים שההיסטוריה של המשפט היא התחום המובהק של עיסוקם, והם נמצאים בשורה הראשונה של המלומדים בעולם בתחום, ממש כך. אבל לצידם פועלת קבוצה של חוקרים שאף כי ההיסטוריה של המשפט אינה תחום המחקר המובהק שלהם, עדיין הרבה מהכתיבה שלהם היא היסטורית. בפקולטה פועל המכון למשפט והיסטוריה על שם קרן דיוויד ברג. אם תבקרו באתר האינטרנט של המכון, תמצאו בו עמודה שהכותרת שלה היא חברי סגל החוקרים בתחום המשפט וההיסטוריה, ותגלו שהעמודה מונה את שמותיהם שלא פחות מ-18 חוקרים. 18 חוקרים בפקולטה, שזה תחום העיסוק שלהם. זהו מספר מרשים, והוא מעורר את השאלה מדוע מספר כה גדול של חוקרים, שההיסטוריה של המשפט אינה תחום המחקר המובהק שלהם, עוסקים בהרחבה בהיסטוריה של המשפט בכל זאת. תשובה אפשרית היא המרכזיות של העבר בעיסוק במשפט ובעיסוק בהיסטוריה כאחת. המודרנה אינה נותנת משקל לעבר. להפך, באחד מציוני הדרך המפורסמים שלה, מאמרו של עמנואל קאנט, תשובה לשאלה נאורות מהי, מפציר קאנט בקוריו להשתחרר משלטונן של מסורות ולהסתמך תחת זאת על תבונתם. בניגוד לרוח הדברים של קאנט, המשפט האנגלו-אמריקאי, שהמשפט הישראלי הוא חלק ממנו, הוא רכיב מסורתני במודרנה, רכיב שמתייחס לפתרונות העבר לא פחות מאשר כבעלי כוח מחייב בהווה. להיות משפטן פירושי איפה לעסוק בעבר באופן יומיומי מתמשך ולנהוג כבוד בעבר. המעבר מעיסוק כזה אל ההיסטוריה של המשפט הוא איפה טבעי, כמעט מתבקש. באופן שאולי יפתיע חלק מכם, ייתכן שבמובן מסוים, פרידמן הוא מבשרו של העיסוק בהיסטוריה של המשפט בפקולטה. כבר בשנת 1975, לפני 40 שנה, בעידן אחר לגמרי של המשפט שלנו, פרסם פרידמן בכרך העשירי של כתב העת Israel Law Review, שלושה מאמרים העוסקים בהיסטוריה של המשפט. המאמרים האלה ביקשו להתחקות אחר ההשפעה של שיטות משפט זרות, בעיקר המשפט העותומני והמשפט האנגלי, על משפטה של מדינת ישראל. נכון, אין כאן ניסיון למקם את ההתפתחות של המשפט בהקשרים רחבים שמחוצה לו, הקשרים פוליטיים, תרבותיים, כלכליים וכו', כפי שעושים ההיסטוריונים של המשפט. אבל יש כאן צעדים ראשונים ובר של מפעל אקדמי כזה בכל זאת. דומה כי מה שמושך את פרידמן בהיסטוריה הוא שהיא מעניינת מהבחינה האינטלקטואלית, ושהיא מציעה אוסף של סיפורים שניתן להחכים מהם באשר למצב האנושי. ההיסטוריה היא ספרות, ספרות לא בדיונית. אבל לעתים, ואני רוצה להדגיש ממש בשוליים, פרידמן פועל כהיסטוריון ביקורתי. ביקורתי לא במובן של שיפוט מרקסיסטי של אירועים היסטוריים, אלא ביקורתי במובן הבא. אם התיאוריה הביקורתית מצפה ממלומדי האקדמיה לדמיין עולמות חלופיים שהם טובים מהעולם שבו אנו חיים בהווה, נשאלת השאלה כיצד צריכה האקדמיה לעמוד בציפייה הזו. התשובה היא שקשה מאוד לדמיין עולמות חלופיים באופן מופשט, ואולם דרך מרכזית לעשות זאת בכל זאת היא זו של לימוד ההיסטוריה והתחקות אחר הסדרים שהתקיימו בעבר, אבל ברבות השנים הם נזנחו והוחלפו בהסדרים אחרים, ואולי מן הראוי ללמדם ולשקול את האפשרות של אימוצם מחדש. כאמור, בכמה מקומות בספרו, פרידמן הוא מלומד ביקורתי במובן הזה, אבל בעיקרו של דבר, ספרו מבקש להציע את העיסוק בהיסטוריה כעיסוק אינטלקטואלי, ואת ההיסטוריה כזירה להבנת האדם. בשנת 2013 פרסם פרידמן את הארנק והחרב, המהפכה המשפטית ושברה, העוסק בהיסטוריה של היחסים שבין מערכת המשפט
והמערכת הפוליטית של ישראל בתקופה שהחל ממלחמת יום הכיפורים ועד זמננו. פרידמן הציג מערכת פוליטית מפוצלת וחלשה. בספרו הנוכחי, לפני המהפכה, דן פרידמן בקשר שבין הפוליטיקה והמשפט בתקופה שהחל מהכיבוש העותומני של ארץ ישראל. מעניין שכאשר הוא דן בשנים שהחל מקום המדינה ועד מלחמת יום הכיפורים, פרידמן מתאר מערכת פוליטית שמשך לא מעט שנים הייתה נתונה אף היא בסכסוכים פנימיים בלתי נגמרים, בוודאי בעשר השנים של עסק הביש והפרשה. גיבוריו של הארנק והחרב הם המשפטנים, ולפני המהפכה ניתן מקום רב יותר לפוליטיקאים. הספרה הפוליטית, העולם מבין דפי הספר הזה, היא אתר של אין סוף כוחות מנוגדים המתחרים אלו באלו, ובמידה רבה אף מקזזים אלו את אלו. כוחות שמצד אחד מקשים מאוד על ייצורן של הסכמות באשר להחלטות, ומצד שני הם מחייבים תבונה מסוג ייחודי, התבונה הפוליטית, שלנוכח ריבוי ומורכבות הכוחות הפועלים, גם מי שיתברך בה לא יוכל להימנע מטעויות. כך אי אפשר שלא לעקוב בהשתאות אחר הרצף האינסופי של טעויות, שעושה דמות ענקים כמו דוד בן גוריון, שילוב נדיר של מדינאי גדול ופוליטיקאי גדול, בשנים של עסק הביש והפרשה. אני חושב שאנחנו המשפטנים, הפועלים בשדה שהוא רווי בפרוצדורות, בנוי באופן היררכי, ושאנשיו, מי שהתמנו, אינם נדרשים לעמוד עוד לבחירה מחדש, אנחנו המשפטנים איננו נותנים מספיק את הדעת על הקשיים העצומים שמציבה הפוליטיקה בפני אלו הפועלים בה. ייתכן שהפער בין הסדר והמכובדות של המשפט לבין התזזיתיות, חוסר היציבות וחוסר הצפיות של הפוליטיקה, הפער הזה הוא המפתח הדין להשליך את יהבם על המשפט כתחליף לפוליטיקה. אבל אני חושב שפרידמן צודק לגמרי כאשר הוא דוחה את המהלך הזה בכותבו כי משפטיזציית היתר לא שיפרה את ניהול המדינה, אלא להפך, יכולת הניהול והיכולת למשול שובשו לחלוטין. פרידמן כותב בשפה מתונה, אם יש כתיבה של understatement, היא כאן, בספר הזה. פרידמן גם כמעט אינו שיפוטי, וכאשר הוא שיפוטי בכל זאת, והדבר בלתי נמנע כמובן, הוא עושה זאת לטעמי בצורה הוגנת וגם מורכבת, ובלשון זהירה ומדודה. זה אינו ספר פולמי. שני דוברים ידונו הערב בספרו של פרידמן, פרופסור אמנון רובינשטיין ופרופסור רות גביזון. למותר לציין שאין צורך להציג את אף אחד משניהם. ובכל זאת, אציין לגבי פרופסור גביזון, כי בקיץ האחרון היא נבחרה כחברה באקדמיה הלאומית הישראלית למדעים. ברכות חמות לרותי. נסיים את הערב בדברי תגובה של פרופסור פרידמן. אני שמח להזמין את פרופסור אמנון רובינשטיין.